קד דיבור המתחיל בראשית מטאו של העם הזה. אנחנו מדברים על החיבור בין הידיעה האלוקית והידיעה הלאומית בעם ישראל. שהחיבור בין שתי האידאות האלה הוא שעושה את כל ההיסטוריה האנושית והישראלית. זה הכוח הפנימי המניע את הכל. אידאה זו, אידאה זו והיחסים ביניהם. אצל הגויים זה מאוד מסובך. הם לא נדבקות טוב, כפי שראינו בפרק הקודם. אבל אצלנו, החיבור הוא ברום הגובה וההתאמה. איך זה קרה הדבר הזה? זה לא מקרה קרה. מראש ריבונו שלם יצר כך את האומה הישראלית. לכן גם אין לנו מה להתגאות מזה. כך השם ברא אותנו. בראשית מטאו של העם הזה. הגרעין. הראשוני של העם הזה, אברהם אבינו, הוא היה כזה. אברהם אבינו זה מהפכה עולמית. ארבעה, חמישה קניינים יש לקדוש ברוך הוא בעולמו, אחד מהם אברהם אבינו. אדון כל הנשמות, הוא ברא את הנשמה הזאת. כמובן יש בריאה חופשית. תמיד אדם יכול להתכחש לנשמתו, או יכול להגדיל את האור של נשמתו. זו נשמה ענקית. עמוד קוף למדה, דיבור המטריל ומציירים אנו. ומציירים אנו לנו, קוף למדה, נשמה גדולה, ענקית, לכל מלוא שאיפותיה, את שוקתה הכבירה לחופש ואור, את שערה החזק, את מחובה הנמרץ, על אלבון הטבל, נשמת אברהם, איך היא מתמרמרת בראותה את האושר, את האור המוכן לכל, לכל החי, לכל הנשמה, הרוחב האלוקי הקורא להוויה, היה אור, הקורא לכל פרט, היא מלא אושר, גודל, גובה ונחת, טוב וגבורה, אהבה ונעימות, והבארות נסתמו, סתמו פלישתים וימלאו מפר. איך מתפרץ הארי מהסוגר, איך נוטל הוא מקלו בחרון, משבר את הצלמים וכל. כתוב האדם הגדול בענקים. יש מדרש, פליאה זה נקרא. שאברהם אבינו היה גבוה כמו 74 אנשים ואוכל כמו 74 אנשים. טוב, זה ברור, אם הוא גבוה כמו 74, הוא צריך לאכול כמו 74. הגרא הסביר, הוא היה גדול כמו 70 זקנים, משה, אהרון, אלעזר ואיתמר.
ויאכלו וישתו ויראו את האלוהים. ראייתו את האלוקים הייתה כמו כל ה-74 ביחד. אפילו האכילה והשתייה אצלו הייתה קודש. זה לא נשמה רגילה. זה יצירה אלוקית מיוחדת. אבל לאו דווקא בשבילו, אלא בשביל עם ישראל. ושכר לגוי גדול. טוב, אדוני, שמוכר זרעים, אתה יכול למכור לי זרע אחד. אבל טוב, אני צריך להצמיח עץ נפלא בגינה של המלך. כן, מה אתה אומר? לא הבנתי, 70, זה 70 זקנים, מי זה 4? משה אהרון נדב אביו. או משה אהרון אלעזר ואיתמר. אז זה ראשית מטעו של העם הזה. אשר, זה הוא, זה אברהם, אבינו. אשר ידע לקרוא בשם הרעיון האלוקי, הברור וטהור, בעת השלטון הכביר של האליליות בתומתה פראותה. בזמנו שלטה אלילות צמאה ופראית. מאז עברו כמה אלפי שנים. המצב השתפר, אבל בי שעדיין עוד הגענו אל המנוחה ולנחלה, אבל אז היה נורא. ובתוך המצב הזה הוא ידע לקרוא בשם השם, בשם הרעיון האלוקי הברור וטהור. אלילות זה רעיון אלוקי לא ברור, לא טהור, מבולבל, מעוות, מלוכלך, מעוקם, שזורם דרך צינורות מטונפים. והוא ידע לקרוא בשם השם. הכיר את בורו בגיל 3, בגיל 40, הרמב"ם אומר בגיל 40, הרב"ד אומר כתוב בגיל 3, מקשה עליו הלכות עבודה זרה פרק א'. תירוץ, התחיל בגיל 3, סיים בגיל 40. זה בתחילת הלכות עבודה זרה. הוא ההפך של עבודה זרה. מתי? בעת השלטון הכביר. של האליליות בתומתה פראותה. כלומר, אלילות יש שני צדדים. זה טעות מחשבית, נפשית, רגשית, אמונית, וזה פראות, רשות. עובד עבודה זרה. הוא אדם רע, הוא אדם פראי, הוא אדם גס. אז מה? אבל הוא... אז מה האמונה עושה אצלו? האמונה שלו מעוותת. האלים, היוונים למשל, או הבבלים, הם רעים, הם אגואיסטיים, הם תחכנים, הם רוצחים, הם נואפים, הם אונסים, הם חומסים. ככה הם האלים. בעצם במזרח הרחוק, אלפי אלים. יש אליל ראשי. שכחתי שמו, יימח שמו.
רואים אותו רוקד בקריסה עם שלוש זוגות ידיים. ערום. הוא רוקד ערום, ריקוד לא צנוע. זה הלל האל הראשי. הוא שחקן קוביות, קובייה מפסידן קביעתי. והוא אונס נשים נשואות צנועות. זהו. זה האל הראשי. אונס נשים נשואות צנועות. מה הוא רחום? אף אתה רחום. מה הוא מושחת? אף אתה מושחת. אז האלילות, יש שתי בעיות. יש הבעיה של הטעות, של הכפירה, של הבלבול, ויש הבעיה של הרישות. אם רק היה הדבר הראשון, זה גם נורא היום, אבל זה משהו אחר. המאירי אומר, אם יש נוצרים שהם אנשים הגונים, בין אדם לחברו וכולו, אין כלפיהם כמה הלכות קשות שמוזכרות בגמרא. הוא לא כתב את זה מפחד הצנזורה, אלא זה אמת. כלומר, הם נוצרים מושחתים בדעות, אבל הם אנשים הגונים. זה דין אחר. הרמב״ם אומר, מי שאומר שהקדוש ברוך הוא יש לו גוף, הוא כופר אפיקורוס, שופך קיתון רותחים. הרב"ד אומר, מלכות תשובה, למה? הרי יש תלמידי חכמים גדולים כאלה. אז מה? לא מבין, מה לא מובן מה אומר הרב"ד. אבל זה כפירה. הרב"ד סובר. נכון, זה כפירה. אבל הם תלמידי חכמים. הם טובים וצדיקים ולומדים גמרא. אז זה פחות חמור. בגלל שהם חס וחלילה, הם לא מושחתים. אחד, יותר מאחד, שפכו קיתון של רותחים על חב"ד, מאמינים שהרבי הוא המשיח. הוא אומר, בסוף הם יהיו כמו נוצרים. לא נכון, זה שטויות. זה טעות מה שהם אומרים על המשיח, ושהוא לא מת, ושהוא משיח. אבל הם אנשים טובים, וצדיקים, וירא שמיים, מוסרים את הנפש, מקים את חב"ד בסין, לך, לך תקים בית בסין, נראה אותך. אז זה לא. זה לא מבטל את הטעות, אבל זה לא מרשה לומר שהם, לא יודע מה, עובדי עבודה זרה. או מישהו אמר, זו הכת האלילית הכי קרובה ליהדות. נו, באמת, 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 שטויות. כת אלילית קרובה ליהדות. אנשים פה אליליים. הם טמאים ופראים, כי האלילות היא יוצרת התנהגות פראית, כמו שהדבקות בשם יוצרת מידות טובות. איך אפשר להידבק בו?
נדבק במידותיו. מתוך דבקות בשם, אדם דבק במידותיו. מתוך דבקות באלילות, האדם דבק בפראות, קושיה. אז איך יש, אמרת, אליליים שהם לא אנשים רעים? הם לא הבינו טוב אלילות. זה כשל, כשל חינוכי. ואיך יש יהודים שהם לומדים הרבה תורה והם נבלות? זה כשל חינוכי, מכיוון השני. בצבא של דוד היו צדיקים ודיברו לשון הרע. ובצבא של אחאב היו עובדי עבודה זרה ולא דיברו לשון הרע. איך היהודים בצבא של דוד היו צדיקים דיברו לשון הרע? קשר חינוכי. ואיך בצבא של אחאב היו עובדי עבודה זרה ולא דיברו לשון הרע? קשר חינוכי. גם זה קשר, ירבו קשר חינוכי. לא הבינו טוב מה זה אלילות. אלילי לייט. לא ממש. לא לוקח ברצינות. אז יש לו עץ אשוח, הוא תולה עליו שפעם לא יודע מה. בסדר, לא. הוא לא ממש שם. הרי יש בעולם 2 מיליארד נוצרים. אז לא כולם אותו דבר. יש הרבה גוונים ביניהם. יש ביניהם גם חסידי אומות העולם וצדיקי אומות העולם. כן. מהנוצרים שהרב דיבר, הטובים שאין עליהם את כל האיסורים, מותר מהם לקחת כספים? מה? מותר מהם לקחת כספים? למה לעשות? מהנוצרים שהם אין עליהם את כל האיסורים. לקחת כספים. הנוצרים הטובים. זה שאלה אחרת. אסור לקחת כספים מגוי, בגמרא, סנהדרין, כבב בערך. מי שלוקח צדקה מגוי, כאוכל דבר אחר. כמו אוכל חזיר. זה ביזיון, זה חילול השם. גם לקחת כספים מיהודי, זה חילול השם, אם אתה לא צריך. אתה צריך לעבוד, ולא להיות טפיל. אבל לפעמים יש תקלות, יש מחלות. אבל לקחת מגוי? אז בזה אתה טוען שהיהודים אין להם לב. אין להם לב. אז אתה עושה חילול השם. הוא מביא כסף של נוצרים לארץ, המון. 10 מיליון. ומצלמים אדם מסכן. אבל משרד הרווחה הוא נותן 10 מיליארדים. זה שום דבר? אז מה אתה מצלם עם המסכנה עם תינוק והנה נעזור להם. אז פה לא עוזרים. המדינה לא עוזרת, כל ארגוני צדקה לא עוזרים. כשיקחו את הכסף שלהם ויתנו ל-40 מיליון אמריקאים שאין להם מה לאכול. עכשיו, הם אנשים טובים. אז כיוון שהם אנשים טובים, הם רוצים לעשות לנו טובה. ומה הטובה הכי גדולה? שנתנצר. אבנגליסטים. אחד אמר לי, לא כל האבנגליסטים מיסיונרים. הלו? וכבודו יודע מה תרגום המילה היוונית אבנגליסט? לא. מיסיונר. אז כשלא יודעים יוונית, זה לא אסון, אבל לא מדברים. גם אני לא יודע יוונית. עדיף חומש רשי. טוב, הקיצור.
אז אסור לקבל מגויים, כי זה חילול השם. וקל וחומר מארגונים נוצרים. בסוף זה כדי לשבור את הקרח בינינו בינם. אבל המאירי לא על זה מדבר. להחזיר לו אבדה, דברים כאלה. זה כדי להסביר את פה צמידות הביטויים. תומתה פראותה. נתגלתה השאיפה. להקים ציפור אנושי גדול. אשר ישמור את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. למה ציבור אנושי גדול? למה לא שאיפה של אנשים צדיקים וגדולים? אנשים גדולים וצדוקים וצדיקים היו לפני אברהם אבינו. היו גם נביאים לפני אברהם אבינו. אבל זה לא החידוש. החידוש של אברהם אבינו זה עם, עם, ציבור אנושי גדול. למה גדול? לא 10 חבר'ה בישיבה שהם צדיקים. עם. והעם ישמור את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. למה עם? למה לא יחידים? כי זה האידאה האלוקית והאידאה הלאומית. האידאה הלאומית זה עם. זה סדר חיי החברה. אדם בודד זה לא לאומי, זה דתי. ציבור לאומי גדול שולח לדבר דבר השם, זה נקרא דתי-לאומי. עד כאן פרסומת בחירות. אנא להגיד להם שיעבירו לי כסף, כי אני עושה להם פרסום. צריך ציבור גדול, שבתוך ציבור ישמור את דרך השם לעשות צדקה ומשפט. הרמב"ם אומר מורה נבוכים, אברהם, יצחק, יעקב, הם ידעו שהם לא צדיקים פרטיים, אלא שהם צריכים לייסד אומה. וזה השפיע על מהלכים. כי יש הבדל, מצבים מסוימים, אם אתה צדיק פרטי או אתה ראש אומה. דוגמה, מה זה ברכת יצחק לעשו? מוסבר בדרושים מדבר שור. הרי יעקב אבינו הוא צדיק, איש טעם יושב אוהלים, וסב איש שדה. מה ומינה? תשובה, בשביל להיות צדיק פרטי בבית, בישיבה, יעקב אבינו יותר טוב. אבל להקים עם, אי אפשר להקים עם יעקב אבינו. הוא אדם רך, הוא אברך משי. מה נעשה איתו? עשו, איש שדה, איש לוחם. מדינה צריך להילחם. מדינה יש אויבים. מדינה זה כלכלה, זה ביטחון. מה תעשה עם האויבים? תחלק להם חוברות בערבית על 7 מצוות בני נוח? מה אתה רוצה? עשו, הוא לוחם, הוא תקיף, הוא איש שדה. 400 אישימו לוחמים, על חרבך תחיה. אבל הוא לא צדיק. הוא ילמד להיות צדיק. עשו. אז אולי יעקב אבינו ילמד להיות לוחם. הוא לא ילמד להיות לוחם. יעשו לו
ויפול. אבל רבקה חשבה להפך, שעשיו לא יעשה תשובה, ויעקב אבינו ילמד להיות לוחם. זה לא מחלוקת עקרונית, רבקה ויצחק. זה מחלוקת של הערכה המציאותית. וודאי יצחק אבינו הרבה פעמים דיבר עם יעקב אבינו ואמר לו, תשמע, זה לא מספיק להיות איש תם יושב אוהלים. צריך להיות איש לוחם וחזק. כן, כן, ושום דבר. אומרת לו אמו, גמרנו, גמרנו, אתה חייב. ויעקב אבינו אומר לאבא שלו, אני עשיו. החלטתי להיות עשיו. אמרת לי כמה פעמים, עכשיו אני עושה את זה. הכל כל יעקב, וידיים ידי עשיו. הכל הפנימי, הקדושתי, וידיים ידי עשיו. אומר יצחק אבינו, בסדר. למה הוא יכול להגיד לו? זה לא מרמה. אמר אני עשיו. אמרת לי הרבה פעמים, נו מתי תהיה עשיו? אני בכורך עשיו. אני עשיו. מה? כי הוא חשב, כי זאת הייתה המחלוקת, מה שהסברנו קודם, מישחק ורבקה. שזה לא מחלוקת בעיקרון, אלא זה מחלוקת בהערכת המציאות. ורבקה היא יותר קרובה להערכה של המציאות. כמו שרה, כמו רחל. זה תכונה של האישה שהיא יותר מכרת את המציאות. אז למה הבאתי את זה? כי צריך להחליט לא מי צדיק פרטי, אלא מי צדיק כלל ישראלי. אז עשיו. יש הווה אמינא, אבל זה נדחה. גם רבקה שאלה את שם ועבר, ותלך לדרוש את האלוהים. שם ועבר זה הישיבה ששם למד אברהם, שם למד יצחק, ושם ילמד יעקב. הלכה אמרה, אפשר לדבר עם ראשי הישיבה? כן, בבקשה גברת, פה. אתה רק תשאיר את הדלת פתוחה שלא יהיה ייחוד. וזהו. ואמרו לה, שני גויים בביטנך, ולאום מלאום למץ, ורב יבוא צעיר. הצעיר. הוא המתאים. אז הייתה חמושה בנבואה. רבקה אמנו. טוב, אבל אנחנו לא לומדים עכשיו את כל הפרשה. אתה רוצה ללמוד כל הפרשה? מדבר שור. אנחנו רק מסבירים את ההווה מינה הלא מובנת. להעדיף עשיו על יעקב. יש עכשיו בחירות לכנסת. מה אתה רוצה לקחת? אברך משי
לשים אותו חבר כנסת. יאכלו אותו בלי מלח, תוך חצי דקה. צריך אנשים חזקים, תקיפים, סוחרים, סוחרים. מבינים מה זה סוחר? סוחר. הוא קונה בזול, מוכר ביוקר. זה לא גנב, אבל זה סוחר. יוסף, סוחר. שנות השפע, יש טונות, אין מה לעשות. תמכרו לי, תמכרו לי, מכרו לו בגרושים. עכשיו יש שנות הרעב. מוכר במחיר הרגיל. מה אה? זה בסדר גמור. לא לוקח הכיס. אוצרות המדינה. משטר ריכוזי. שיוכל להשליט צדק. וכולו. אז כדי להרוויח כסף, צריך להיות סוחר, לקנות בזול, לקנות בתקופה שזה זול, ולמכור בתקופה שזה יקר. לקנות במקום שזה זול, למכור במקום שזה יקר. הבנת, אדוני הסוחר? עכשיו אתה מבין למה אתה לא מרוויח כלום? תלך, תלמד בישיבה, הוא לא מבין שום דבר בכסף. עכשיו הסברתי לך איך, אז זה 10% בשבילי. פוליט, אז זה ככה. אתה צריך אותו. קשר איתי, אקשור אותך איתו. זה קומבינות. צריך אותו, מה זה? עמדות כוח וכולו. ככה זה אותו עולם. עד שיבוא משיח צדקנו. והיה צדק אזור מותניו. כן. אבל בינתיים, פוליטיקה זה כוח. לכן יעקב אבינו, הוא לא רוצה את זה. אבל אין ברירה, אומרת לו רבקה אמנו, אין ברירה. אי אפשר להקים מדינה בלי זה. אז אני אשחק. לא. אתה לא תשחק. תלמד מבנך יוסף, שעוד לא נולד. איך עוסקים בפוליטיקה ולא נשחקים. תלמד מאסתר. כן. לא, זה כדי להתחתן. אם הוא מתחתן עם בנות הארץ, למה לי חיים? זה כתוב בפירוש בפסוק. ושם היו רחל ולאה. אף על פי שגם לבן היה מושחת, אז זה דנים בזה, המפרשים. מה יותר מושחת בארץ כנען מאשר לבן? זה מושחת וזה מושחת. למה זה יותר מושחת מזה? גם שם, באורכזדים מושחתים. גם שם זרקו אברהם ולבן, גם הוא רוצח ולבן. אז למה זה ולא זה? דנים בדבר הזה. אולי יש שחיתות במידות, אולי יש שחיתות באמונות, מה יותר חמור. ודאי צריך למצוא הסבר. מה? הבנס היה שם רחל ולאה. אבל סך הכל זה מקום מושחת. איך אומרים בישיבות? זה טריפה, זה נבלה. זוהי השאיפה. שבא מכוח ההכרה הברורה והעזה והתביעה המוסרית הכוללת והרמה להוציא את האנושיות מתחת סבל נורא של צרות רוחניות וחומריות ולהביאנה, להביאנה לחיי חופש מלהוד ועדן באור האידאה האלוקית ולצייר בזה את כל האדם כולו.
כי אדם, כי אברהם אבינו הוא אב המון גויים. לא רק אב עם ישראל, אב המון גויים. בהתחלה הוא נקרא אברהם, אחר כך הוא נקרא אברהם. הוסיף עוד ה. אברהם, אב המון גויים. אז הוא יצר להיקרא אברהם, ולא אברהם. אברהם, אברהם. לא, לא. הוא גם אב עם ישראל, הוא גם אב כל המין האנושי. עם ישראל הוא בשביל כל המין האנושי. גם. סגולה מכל העמים, אור לגויים. הוא השאיפה, יש לו שאיפה, להוציא את האנושיות, כלומר האנושות, מתחת סבל נורא של צרות רוחניות וחומריות. המין האנושי הוא מלא סבל, סבל גשמי, מלחמות ורעב, ודיכוי עניים. זה נורא מה שקורה בעולם. בית, גם צרות רוחניות, ריקנות פנימית, ודיכאון. זה רחמנות על המין האנושי. גם עם ישראל יש צרות כאלה. וזה הולך יחד. גם הצרות הרוחניות וגם הצרות החומריות נובעות מעיוות האידאה האלוקית. והוא רוצה להציל ולהביאנה לחיי חופש מלא הוד ועדן. מה זה חופש? הרי התורה זה עול. חופש מהיצר הרע, חופש מהשפלות, חופש מהדיכאון, חופש מהבהמיות. זה מה שהוא רוצה. אל תקרא חירות על החרות על הלוחות, אלא חירות על הלוחות. הוד ועדן. האמונה ועבודת השם זה גם מצווה וזה גם תענוג גילאי. מסילת ישרים, אדם נברא כדי להתענג על השם. לא לעבוד את השם. לעבוד את השם ולהתענג על השם. עבודת השם זה התענוג הכי גדול. זה ההוד הכי גדול. זה עדן הכי גדול. עדן. איך? בוא, ראידה אלוקית. מתוך אמונה בשם, והליכה בדרכי השם, ודבקות בשם. החיים מוצלחים. החיים גם מלא הוד ועדן. כמובן, בימינו, לפני שאתה מסביר את זה לכל המין האנושי, צריך להסביר לעם ישראל. להסביר מה זה האידאה האלוקית. מי השם אשר ישמע בקולו. ומתוך כך להסביר מה העבודה הזאת לכם. לא במובן השלילי, במובן החיובי. זה המאמר דעת אלוקים שמסביר מי השם. מה זה לוקח 20 דפים? זה לוקח עם 20 מיליארד דפים. ואחר כך, עבודת אלוהים. בשביל מה מקיימים מצוות? מה, צריך 20 דפים? 20 מיליון דפים. איך הוא הצליח להכניס את זה ב-20 דפים? לא יאמן. ובספר יקבי הצון. אז
ולהצליח בזה את כל האדם כולו. זה השאיפה של אברהם אבינו. עכשיו אי אפשר לעשות את זה ישירות על הכל המין האנושי. צריך לעבור דרך עם ישראל. לב. יהיה לב בריא. הכל יהיה בריא. אם הלב חלש, אדם לא יכול לתפקד. צריך מוח בריא. אם יש לך מוח בריא, הכל יצליח. אם המוח לא בריא, אין מה לעשות. לכן, המטרה זה כל המין האנושי. אבל צריך להתחיל בעם. כל המין האנושי יראה מדינה, מדינה של צדק ויושר, קדושה וטהרה. אז כל המין האנושי יגיד, הנה זה אפשרי, גם אנחנו רוצים. לא שיעור תיאורטי, הוא יראה. הנה יש מדינת ישראל חזקה, כלכלית, מדינית, צבאית. גם אנחנו רוצים. כמו שאתה רואה אדם צדיק, מסתכל עליו. אני רוצה להיות כמותו. אותו דבר, העמים רואים העם צדיק וגיבור, אני רוצה להיות כזה. לכן, זה צריך להתחיל בעם אחד, שהוא תלמידים של אברהם אבינו, וגם הוא צאצאים של אברהם אבינו. הם אברהם אבינו. אנחנו אברהם אבינו קטן. וגם שרה אמנו, ישעיהו נון א', הביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. תסתכלו עליהם. מצבור נוקבתם, צור חוצבתם. רמב"ם מורה נבוכים, מחצבה. אברהם הוא מחצבה, אברהם ושרה, ואני גרגיר אבן מהמחצבה. אבל מה שיש בגרגיר האבן, זה מה שיש במחצבה. זה אותו חומר. אלא זה מחצבה ענקית, אברהם אבינו. ואני גרגיר קטן. אני אברהם צ'יק, אני פירור של אברהם אבינו ושרה אמנו. אבל משם חוצבתם, הביטו, תסתכלו עליהם, תבינו מי הם. אז אתם תבינו מי אתם. אנחנו מלמדים ילדים קטנים. לך לך, מי זה אברהם אבינו? כדי שהם ידעו מי הם. פעם היה בחור אחד, מסכן, שלמד באוניברסיטה, והיה במצב נפשי מאוד מדורדר. שני הורים שלו היו פרופסורים, שלא נתנו תשומת לב לילד. אז הוא גדל כמו לבד. אז הוא, למה היה לו חברותה פעם בשבוע עם תלמיד בישיבת מרכז הרב. יום אחד הוא אמר לתלמיד, נמאס לי מהחיים, אני מתאבד. אמר, אל תעשה את זה. בוא לדבר עם הרב ציודה.
אמר, עכשיו ב-12 בלילה? כן. באו לרב ציודה. הרב, יש לי חבר, הוא רוצה להתאבד. הרב ציודה, מחשב, בבקשה. גם הוא התיישב, הרב ציודה, לא, לא. יוצא החוצה. אתה אמר לו, טוב. כשתגמור, תבוא לישיבה. הגיע ב-4 בבוקר לישיבה. הוא אמר, אני אדם אחר. הוא עשה לי אוברול. אני אדם אחר. אבל על מה הוא דיבר איתך 4 שעות? על אברהם אבינו. אחרי 10 שנים, אותו תלמיד פגש אותו אדם, הוא אומר לו, אתה זוכר אותי? אני זה שאברהם אבינו הציל אותי. הסביר על אברהם אבינו. כן. מה קורה לכל ההיסטוריה שעם ישראל היה בגלות, 2000 שנה שההיסטוריה היה, אז מה, עכשיו? הוא מסביר את זה בהמשך. זה, יש פרק, אנחנו בפרק ב', אחר כך פרק ג', מצב הירידה והפירוד בין האידאות. אחר כך פרק ד' המצב בגלות, אחר כך פרק ה' בית שני. אל תדאג, אתה תאכל את הגלות ושנה שלמה. מה שקרה לנו בגלות זה לא דחוף, לא יחזיק, שום דבר לא יחזיק את ההיסטוריה העולמית. ובאמת היא נראית כמו שהיא נראית. אבל גם היום ההיסטוריה העולמית נראית איך שהיא נראית. אבל אתה צודק, הגלות, תספיק ללמוד על הגלות עד שתעבור, תצטרך להביא איש מד"א על ידך כדי לא. בסדר.